היי מנות, היום זה הולך להיות סרטון על כל המסקות שלי, אז שמתי אותם פה, בכזה כוס, אבל בינתיים רק הסרטון ויש לי פה עוד 2 בחוץ, אז בואו נתחיל. המסקה הראשונה, יש לי שנייה 10 מסקאות, כן, אני פשוט ממש אוהבת מסקאות, ו10 זה די הרבה מסקאות, ואני משתמשת בכולם, וכן אני מסויצ'ת כי קל לי. כן? קל. עכשיו בוקר, אני עכשיו מורגנת לבית ספר ואין לי בינתיים מה לעשות, אז אני בינתיים יושבת ומצלמת לכם סרטון. חוץ מזה שהתלכלכתי כאן ואני הולכת להחליף את זה. אוקיי, אז בואו נתחיל. מהמסקאות שיש לי כאן. המסקה, לא, בעצם אני אתחיל מהמסקאות האלה. אוקיי, המסקה הראשונה היא של בורז'ואה, וזה קוראים לה מסקה Twist Up the Volume של בורז'ואה. רגע, זה הפוך. שנייה, אני ראיתי מתאמות. ושל בורז'ואה. ויש פה כזה דבר שמסובבים, ואז המסקה מעריכה אותה. נראה לכם את המברשת שלה. היא שחורה, והיא ככה רגילה. וככה שהיא מסובבת, היא מעריכה. התלכלכתי פה. היא, מעגלת. והיא מפרידה את הריסים, גם זה עומד, והן דקות כאלה, אז הן ממש טובות להעריך את הריסים. אוקיי, המסקה הבאה היא מסקה מחול, סתם כאילו אם אתם רוצות להשיג אותה, והיא של לאש בלאש, משהו כזה, והיא ווטרפרוף. נראית ככה, היא יותר מעגלת את הריסים ומעבה אותם. היא גם שחורה, וככה המברשת נראית. זה ככה. וכן. וקוראים לה יש פה שם, אבל זה ממש ממש קטן, אז אין לי מושג אם אפשר לראות. קוראים לזה very black, נראה לי. אם אפשר לראות זה לא עושה פוקוס. אוקיי, עכשיו אני עובר למסקות שיש לי כאן. המסקה הראשונה היא מסקה שביקשתי מדודה שלי שתביא לי, כי היא הייתה בפריז, אז היא קנתה לי את זה בדיוטי פרי של ישראל, וזה המסקה הזאת של לוריאל, שהיא מסקה מושלמת, באמת שהיא מושלמת. הנה היא של לוריאל, מסקה לוריאל מספר 21, והיא עלתה $16.5. אז כן. המסקרה הבאה היא של קיקו מילאנו, והיא קנתה לי איתו גם בצרפת, אני זוכרת איפה, אבל בצרפת, וזאת מסקרה סגולה. סגולה שחורה כזאת. אי אפשר לראות, אבל היא סגולה. כן, היא סגולה. אולי אני אתלך לעשות לכם טוב, לא נורא. סתם עושת אותה. נו. שנייה. אוקיי. היא נראית ככה. היא מעריכה ומעגלת. היא לא כל כך רואים שהיא סגולה. האמת שלא לא רואים שהיא סגולה. רואים שהיא שחורה. עם טיפס כחול. והיא מספר 01. וזה של קיקו מילאנו, לא כזה.
המסקרה הבאה זה מסקרה של לנקום שסבתא שלי הביאה לי אותה, אין לה מספר משהו ואני חושבת שאני נראית ככה. היא די ישנה, זאת האמת המסקרה הראשונה שלי ולא כל כך נשאר בחומר כי פשוט חרשתי עליה. שיט, היא תקן מברשת אבל לא נורא, זה יותר קל. טוב, אין לי מושג מה המספר שלה, זה פשוט מסקרה שחורה מגיעה של לנקום פריז. המסקרה הבאה זה דה רוקט של מייבלין, דה רוקט ווליום אקספרס, וזה לא ווטרפרוף. מסקרה מושלמת, כולם אומרים שהיא מסקרה מושלמת, היא ממש טובה. רגע, היא שחורה כאן בהתחלה, כאילו כאן זה יותר ארוך מפה, אתם רואות, וזה פשוט מסקרה מושלמת. אין לה מספר נראה לי, טוב אין לי מושג במספר שלה אבל נראית ככה, זה פשוט מסקרה רגילה. המסקרה הבאה זאת גם מסקרה די שנה והיא גם מהממת, אני גם מאוד אוהבת אותה, וזה הווליום מיליון לאשז של לוריאל, וזה די ירד, וזה רגיל, זה אקסטרה בלק, וירד מה שהיה כתוב פה על המדבקה. וכן, פשוט מסקרה רגילה של הווליום מיליון לאשז שהיא גם מהממת. אני לא עושה עם היד, רגע. והיא מסקרה מעריכה, מעבה, מעגלת, וזהו. כן, מה שמסקרה אמורה לעשות. המסקרה הבאה זה גם מסקרה של לוריאל, יש לי הרבה מסקרות של לוריאל, וכן, היא נראית ככה. היא די שונה. האמת שאותה קיבלתי מסבתא שלי, וקוראים לזה ווליום וואש, משהו כזה. פול דיפינטון, משהו כזה, זה באמת. ולא רואים כי זה זהב, זה מספר 001. אפשר לראות. ובה לא כל כך השתמשתי, אבל היא ממש טובה. כאילו, השתמשתי בה מלא, אבל לא כל כך עכשיו, כי יש לי מסקות יותר טובות, אבל אני עדיין משתמשת בה, כי היא ממש טובה. תראו מה קרה. כן. וזאת מסקרה שהיא גם מושלמת, היא מעריכה מהבא, היא מאוד מהבא, מעגלת, והיא קצת מפרידה. אז כן. המסקרות הבאות זה פשוט אותה מסקרה. יש לי אותה פעמיים, כי מסקרה מושלמת. שתי מהקולוסל, זה רק שזה יותר גדול מזה, זה לא באותו גודל. זה הקולוסל ווליום אקספרס של מייבלין, וזה בלי השפיץ, זה יותר קטן. מסקרה מושלמת, עושה פשוט הכל, אבל הכל מהכל, ואני רוצה לשים אותה. שמתי ממש טיפה, אתם לא רואים, אבל היא ממש טובה. כן, לא רואים. זה מספר 022, אבל לא רואים. טוב, אז זה.
קניתי אותה בגודל קטן ואחר כך פשוט היא מושלמת, אז קניתי אותה בגודל יותר גדול. מלא. אוקיי, והיא פשוט מהווה את העיסים, זו אותה מברשת. טוב, והמסקה האחרונה זאת מסקה של קרליין, שהיא כחולה, שפשוט היה מבצע עליה 30 שקל, רציתי לנסות אותה. ראיתי אותה בסרטון של אשלי שעשתה לפני שנה בערך, סרטון על איפור ליום העצמאות, והשתמשה בזה. זה מאוד סיכם אותי, אז רציתי לקנות אותה. קרליין, דיבה וכחולה. מסקה מראה דרמטי עם אהבה, מריחה ומדגישה. וכתוב פה פשוט מסקרה לדיבה בצבע כחול. נראה לי שיש אותה גם בשחור. ודי כחולה. אוקיי, אז זה המסקאות שלי, אני מקווה שנהנתם, וסורי שהסרטון יצא ארוך, וביי.